יום רביעי למלחמה. אני אתמול בלילה, שוב, נשארתי ער מלא שעות בלילה, עשיתי רפרש לראות את התקיפות של צהל בעזה. זה תמיד, תמיד מחמם את הלב לראות את האויב חוטף. בניגוד לכל הפעמים שאנחנו חוטפים שזה כואב בלב, אז צריך קצת לקבל גם חדשות טובות. אז אני אוהב לשבת בלילה, למרות שאני עייף, לעשות רפרש ברוטר, זה אתר חדשות, רוטר סקופים. ויש שם אנשים שמדווחים על כל תקיפה של צה"ל. ממש, הם אומרים איזה בניין נתקף ואיזה מטרה נתקפה וכמה הרוגים וכמה פצועים. וזה ממש, אני אוהב להתעדכן ככה. נשארתי עד איזה 4:30 בבוקר. אחרי זה הלכתי לישון. עכשיו, כשהולכים לישון, מה מקווים? שלא יהיה אזעקה. שאני לא אתעורר בפניקה. במכה ולא ישן מספיק. אם אני לא ישן מספיק, אני אחרי זה לא מתפקד. אז למזלי הרב, לא היו אזעקות בחולון הרבה שעות, ואני הצלחתי לישון 10 שעות, שזה הכי הרבה שישנתי מאז תחילת המלחמה. לא הכי הרבה שישנתי בחיים, כי פעם ישנתי גם 23 שעות. אבל מאז תחילת המלחמה, 4 ימים, היום היום הרביעי, מבצע חרבות ברזל. הצלחתי לישון 10 שעות, קמתי, ואז פתאום אני רואה שההורים שלי לא בבית, אז נבלתי, ההורים שלי לא בבית, אבל היה פתק שהם הלכו לבדיקה חשובה בתל אביב. סבבה, אני כזה בכיף, אני אומר, ישנתי מלא שעות, אין אזעקות, אפילו ההורים שלי נסו, כי אין אזעקות, איזה כיף. פתאום, בדיוק כשאני מכין לעצמי שניצל, נותן את הביס בשניצל, פתאום אזעקה בחולון, ואני לבד בבית. אז הלכתי לממ"ד, פעם ראשונה שאני בממ"ד לבד בלי ההורים. ואז ראיתי שיש גם עוד אזעקות, אחרי זה היה גם בתל אביב, איפה שההורים שלי. התחלתי לדאוג. בסופו של דבר, היו כמה אזעקות במלא פיצוצים. בסופו של דבר, ההורים שלי חזרו. הם אמרו שהיה להם אזעקה בתל אביב, 2 אזעקות. בזמן שהם נסעו באיילון, היה אזעקה. אז מה אתה עושה שאתה נוסע באיילון ויש אזעקה? זה שמלפנה, אבא שלי נהג, זה שמלפניו עצר, אז גם אבא שלי עצר, ואז עכשיו אתה צריך כאילו לשכב על הכביש. אבל חלק מהמכוניות עדיין נוסעות, אז יש סיכוי יותר גבוה שאתה תידרס מאשר שיפול עליך טיל. אז זה מצב ממש מסוכן. בסופו של דבר לא נדרסו ההורים ולא נפל עליהם טיל, הם חזרו בשלום. ותודה לאל, ושתדעו לכם שבזמן מלחמה לא מומלץ לצאת מהבית, משתי סיבות. גם לא כדאי לנסוע בכביש, כי יכול להיות אזעקה, ואז יש לך אזעקה שאין לך ממ"ד. וגם יכול להיות עדיין מחבלים בשטח, יכול להיות שפתאום יבוא מחבל ויירה בך, וגם אפשרות. אז כדאי כמה שפחות לצאת מהבית. טוב, תשמרו על עצמכם, נקווה לטוב. נקווה שצהל יעשה את העבודה וישמיד את האויבים ויוריד את האיומים. להתראות.